השבוע נקראת פרשת זכור, על שם קריאת התורה של זכור את אשר עשה לך עמלק. שימו לב, אנחנו לא קוראים לזכור את אשר עשה לך עמלק, אלא אנחנו קוראים לזה זכור בקיצור. לא רק בגלל הקיצור שיש כלל בהלכה, מה שאפשר לקצר, כדאי לקצר, כי ככה זוכרים יותר טוב את הדברים, מה שתרובת של דברים, אדם שוכח אותם, אלא דומה שיש כאן מסע מיוחד. מה זכור? מי שלא יודע לזכור, אין מה לדבר את העמלק, דבר שהיה לפני 3,000 ויותר שנים. מה פתאום היום לדבר על זה? אלא צריך להיות אדם שזוכר. כמו שכתוב, זכור ימות עולם, אז בינו שנו דור ודור. אנחנו רואים, עמלק חוזר בהיסטוריה כמה וכמה פעמים. ביציאת מצרים, תוקף אותנו עמלק, כשעם ישראל עושה שיבת ציון, יש לנו את המן, כשחוזרים לארץ ישראל, היה לנו שואה. גרמניה אומר, גם מבינה זה עמלק. זאת אומרת, כמו גם הפסוק אומר בתהילים קב"ז, מי חכם וישמור אלה ויזבון לך זה השם. היה צריך לראות את הסדר הפוך, קודם מתבוננים, אחר כך זוכרים, מתייקים את הדברים בראש, לא. מי מתבונן? רק מי שזוכר. מי חכם וישמור אלה, אז ויזבון לך זה השם, כמו שהפסוק אומר, זכור ימות עולם בין שנות דור. לכן אומרים זכור. יתרה מכך, אמר פעם החכם ירושלמי זיכרונו לברכה, שיש שלוש בעלי חיים שהם סמלים של שלושת התרבויות העיקריות של העולם. החזיר, הגמל והשה. החזיר מסמל את עשיו כמו שכתוב יחס, אמן החזיר מיער. חזיר יש לו סימן טהרה אחת, מפריס פרסה, אבל אין לו מעלה גרה. אין לו את האתמול, הוא מדבר רק על חידושים, הכל החדשנות. תרבות המערבית זה חדשנות, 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 שוכחים את האתמול. הגמל מסמל את האסלאם, את הערבים. הערבים זוכרים רק את האתמול, אין להם בשורה לעכשיו. עם ישראל נמשל לזה, ולא יש את שני סימני הטהרה של הבעלי חיים, גם מעלה גרה, גם הפרספסה. אנחנו זוכרים מבריאת העולם, יש לנו את ספר בראשית, שמלמד אותנו כל סדר הבריאה עד ימינו, וגם יש לנו את תקוות העתיד, שאנחנו מספרים כל רגע לבריאת המשיח. אנחנו כמו עשה שיש לו גם את המעלה גרה, את האתמול, וגם את המחר. שהרי מי שיש לו רק את המחר, ואין לו את האתמול, זה גם כן אין לו שום ערך, למה? כי בבוא המחרתיים, המחר הופך להיות אתמול, ומי שאין לו את האתמול, אין לו גם את המחר. כי בבוא המחרתיים זה ייעלם לו. לכן חשוב לזכור את עמלק. זכירת עמלק, וכמו שהזכרנו, עמלק חוזר וחוזר. גם עכשיו, יש לנו את הבעיה הזאת עם המן שהיה באיראן, בפרס, שוב פעם יש לנו את החמנאי, שבפרסית הוא זה המנאי, יש לנו עוד פעם סוגים של עמלק למיניהם, כמו שכתוב בילקוט מעם לועז, וכל סוגי האויבי של עם ישראל נקראים עמלקים. יש עמלק ביולוגי ויש עמלק אידיאולוגי. וכל אלה שרוצים להשמיד את עם ישראל זה עמלק אידיאולוגי, אפילו אם נגיד שאין להם קשר לביולוגיה, אנחנו גם לא יודעים את הסדר הביולוגי של הפרסים, אבל אולי שם מורבים עמלקים ממש. גם עמלק הביולוגי, אנחנו לא יודעים, לפחות עמלק האידיאולוגי זה עמלק ממש. ואת ככה, ועכשיו, מה המצווה? יש שלוש הסברים למצווה. דעת הרמב״ם, כדי שלא נשכח ברבות הימים את האכזריותו של עמלק, כמו שקרה, עשם את יד ושם, אבל זה לא עוזר, אנחנו רואים כבר יהודים בגרמניה חזרו, שכחו כבר את מראות השואה. ואני רוצה רק להוסיף עוד מילה אחת, מחיית עמלק איננה רק מבחינה פיזית להשמיד ולהרוג, כי זה די קשה לעשות את זה, שאל אותי באמת אדם, איך אני אקיים את המצווה הזאת? אמרתי, זו מצווה קשה מאוד להרוג בני אדם, אבל אם צריך, צריך, אין לנו ברירה, אנחנו לא שואלים אם זה קל או קשה, אנחנו ראינו את זה. אבל בואו אגיד לכם מה שלפי הרמב״ם יצא לי, כך יצא לי. הרמב״ם אומר, שאם עמלק שומר שבע מצוות בנוח, לא הורגים אותו. אם כך, יש לי עצה פשוטה, למחות את העמלקיות מליבם של האנשים. לא חייבים להרוג אותם פיזית, אפשר למחוק את העמלקיות שבתוכם, על ידי שנהפוך אותם לבני נוער. זה עצה שבוודאי תהיה מקובלת על כולם. בכל פנים, מה המצווה? לפי הרמב״ם נזכור את אכזריותו, כדי שלא, ברבות הימים, לא נשכח ולא נטשטש את חומרת הדברים. זה הרמב״ם. לכן נשים לפי הספרדים פחות אכפת להם העניין הזה של המצווה של לשמור את הזכור. כיוון שהרמב״ם אומר שנשים פטורות הן לא בנות מלחמה, כמו שחינוך מדגיש ואומר, שנשים פטורות הן לא בנות מלחמה, זה רק שייך לגברים שהם בני מלחמה. זה הרמב״ם. הסמק אומר משהו אחר, הסמק אומר המצווה היא לזכור את חסד השם שהציל אותנו מידי עמלק, וזה שייך גם לנשים,
ובזה יהיה לנו את הכוח לקיים את המצווה, אם אנחנו נזכור את החסד האלוקי שהציל אותנו מהמלאק, אז נזכור גם כן את הכוח מריאתו. לפי זה, נשים חייבות, ויותר מכך, הפרשה ויבוא המלאק גם דיו, לא צריך את פרשת זכור, אתה שעשה לך למחוק את המלאק, כמו שאומר, המשנה ברורה אומר שאם אין קוראים את זכור, רק את ויבוא המלאק, זה לא די, כי שם לא כתוב חיוב למחוק את המלאק, כתוב רק את הסיפור של המלאק, ושהקדוש ברוך אומר, כי מחור ימחה את זכר המלאק. זה דבר שני, וזה מעניין מאוד, שהפרשיות האלה מתחלקות פעמיים בשנה. האחת לפני פורים, זה חסד אלוקים שהציל אותנו. יש פרשת זכור לפני פורים. יש לנו פרשת זכור לפני ראש השנה, בקיצצה. וגם השנה אנחנו נכוון אותו בעזרת השם, לכוון מצוות תקווה של השנה הבאה, זה שנת העיבור, זה 13 חודש, לא רק 12 חודש. אז לפני שנת העיבור, בדרך כלל יש מחמרים, לכוון לזה. לא לשכח, מיד שבת קיצצה, הייתה שבת האחרונה לפני השואה. פרוץ השואה קראו פעם אחרונה את זכור זה שצריך המלאק, ובערב שבת של פרשת כתבות תוכחה פרצה השואה. בקשר, עוד פעם. עכשיו, ולכן אני אומר ככה, זה יום, לפני ראש השנה צריך לזכור שיש דין ודיין. לפני פורים צריך לזכור את חסד האלוקים, כמו שהציל אותנו מהמן, כך הציל אותנו מהמלאק של פעם. אבל יש לנו גם כן דעת הבעל החרדים. בעל ספר החרדים אומר, מה זה עיקר המצווה? לזכור, כתוב, כשויחנו ברפידים ויבוא המלאק. רפידים זה רף יהודי מהתורה. כשיש חולשה רוחנית, בא המלאק. וזה חשוב מאוד לזכור. אומר, כל פעם שאדם עומד לפני ניסיון חלילה, לזכור, אם אתה לא עזור את השם, יש מיד תגובה אלוקית. ומי המגיב? המלאק. כשיש חולשה רוחנית אצלנו, רפידים, בא המלאק. אבל צריך לזכור, גם כן. מהחולשות שהיו, ובא המלאק, התרזקנו. פרשת יתרו שקראנו לפני שבוע, קראנו את פרשת יתרו, שם כתוב, וישאו מרפידים, מהרפיון ידיים שבא המלאק נתן את העונש לעם ישראל, מיד התרסקו. בפורים כתוב, קיימו וקיבלו. גם תהליך התשובה של ימינו החל אחרי השואה. יוצא ככה, שקם, זה לא רק עונש, אלא זה גם רפואה. אמנם רפואה קשה מאוד, ניתוח קשה מאוד, המלאק תמיד, אבל המלאק בא ללמד אותנו דרך ארץ. אם אנחנו לא עושים מה שצריך חלילה, אז הקדוש ברוך הוא שולח אותו, הוא מלמד אותנו מה לעשות. וזה בדרך כלל מביא גם תוצאות חיוביות אחר כך. אז זהו, זכור. אם אנחנו זוכרים היטב את פרשיות ההיסטוריה של המלאק, אז אנחנו מקיימים באמת את המצווה בשלמותה. לכן קוראים לשבת הזה זכור. לא רק זכור המלאק, אלא זכור. צריך אדם להכניס בליבו את כל המושגים של היסטוריה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם שלו, ואז הדברים יבנו היטב.